רבותיי, חודש אלול זה תקיעות. הלו, אדון, תקשיב טוב. המצב הוא סכנה, תתחיל להתעורר. המצב הוא סכנה, תתחיל להתעורר, תתעלה על עצמך, תתאפס על עצמך, תתחיל להבין שהימים הולכים וחולפים ביעף. כל יום שעובר זה לא לטובת האח שלי. כל יום שעובר זה היה. הייתה אופציה ענקית ונתת לה להחליק לך מתחת לאצבעות. חבל. כל יום זה יכול להיות עוד אקספורט של תורה, עוד אקספורט של יראת שמיים. כל הפוסקים הביאו את זה, המשנה ברורה, הרב חידה, מרן הרב עובדיה, כולם. שבחודש אלול ימעט האדם קצת מלימודו ויקרא קצת תהילים, דברים ככה, כל מיני דברים כאלה שמחזקים את הלב וקשרים את האדם לבוראו. כן, כן, זה חודש אלול. צריך הרבה קרבה. מה העבודה הגדולה של חודש אלול הרי? העבודה הגדולה של חודש אלול, רבותיי, אני כל הזמן אומר את זה, העבודה הגדולה של חודש אלול זה אני לדודי ודודי, זה הראשי תופעות המפורסמים ביותר. מה זה? איפה דודי נמצא, ריבונו של עולם? זו השאלה הכי גדולה. איפה דודי נמצא? אני כל השנה עובד את הקדוש ברוך הוא במצוות אנשים מלומדה. אני עושה דברים, אבל כמו רובוט. איפה דודי? כל דודי דופק, ואני אפילו שומע את הדפיקות. אני את הדפיקות לא שומע מרוב שאני עסוק בשטויות שלי. עסוק בעבלי הזמן. איפה? חודש אלול זה הזמן לחפש את דודי. כן. אני לדודי? אם אני אתן תעני שלי לדודי, אני את כל תעני שלי עכשיו ישקיע בדודי, אני ארגיש את דודי לי. אנשים אומרים, שמה, אני לומד תורה, לא נהנה. לא מרגיש. אנשים אומרים, מרגישים אורות. הרב, אני מרגיש חושך, ענן וערפל. אומרים לי, שומרים שבת, מרגישים אורות. וואלה, הרב, אני מרגיש, אני מחכה שידלקו אורות מוצא שבת, שיצא השבת. האנשים אומרים, מרגישים אורות ממצווה. לא מרגיש כלום, הרב, אין אורות. אני עושה את זה נטו מפחד מהשם שלא עושים אותו בגיהנום. אם היה לי אופציה, וואלה, לא שומר כלום. זה אדם שעליו נאמר, זכה, נעשית לו סם חיים, לא זכה, נעשית לו סם המוות. זה סם המוות אוכל, מסכן. זה לא תורה. תורה מרימה את האדם באוויר, עושה אותך שמח. למה? רבותיי, אין לו את השם. הבן אדם הזה בלי השם. ישמר לך פן תשכח את השם אלוקיך, ולא תקים לך מצבה אשר שנה השם אלוקיך. אומר אדמו"ר הזקן, מה זה לא תקים לך מצבה? אל תעשה את עצמך מצבה, יציב, לא זז. בחיים שלך נשאר כל הזמן אותו דבר. מצבה. טוב, תתקדם. כל הזמן אותו דבר. אותו תפילה, אותו זה. זה גלגול של קרפיון. זה תפילה? מה זה? עושה שלום? נו, מה עם החזן הזה? הוא לא מסיים היום. יאללה, אני מהר לעבודה. מה באתי לפלל? מה באתי לפה להיות שוטר תנועה? פעם באתי תבואי עם השורקי. מה אתה? אתה חושב שאתה בחוף, מה אתה מציל? מה באתי? בוא תפלל, תפלל כמו בן אדם. בוא נתן תפילה כמו בן אדם, ריבונו של עולם. זה חודש אלול, אני לדודי, בוא. אם אני אחפש, בוא אתה פתאום תרגיש את הדודי לי. אם אנחנו נרגיש רבותי את הדודי לי, שירגישו גדולי עולם. אנחנו נזלזל ונבוז לכל הנאות העולם הזה, הכל בדיחה ליד זה. אם אדם מרגיש את הקדוש ברוך הוא, רבותיי, אור השם, אמרתי לכם, אומר רבנו הארי, זה מפחיד להגיד את זה, אני אומר לכם, אם אתם תחשבו איתי על זה ביחד, בגודל של זה, אתם תתעלפו. כתוב שכל הנאות העולם הזה, הם כנהיר ודקיק, ליד הנאות העולם הבא, ליד הנאה הרוחנית. כמו נר בפני השמש. מה נראה לכם? נר לפני השמש זה מתקרב? תדניק נר, ותנסה לראות את השמש. ראיתם פעם מגרש כדורגל עם 8 טון פנסים? ראיתם? איזה אור. חזק, נכון? מה קרה לך? אור יום. אור יום. תדליק את זה ביום רגע. אולי, זה לא עושה כלום. זה לא אור יום, זה אור קדחת. ליד השמש זה אפילו לא בדיחה. השמש מאירה את כל העולם כולו. אומר, תעשה חשבון. כמה זמן אדם נהנה בחיים שלו? כמה הנאות יש לך בחיים? זה ענה קטנה פה, עוד 2 דקות שם. תרכז את זה לדקות. כמה כל החיים בתוך 70 שנה אדם נהנה נטו? אתה עובד 700 שעות בשביל ליהנות 5 דקות. זה בערך הסדר. בוא נגיד, רבותיי, אדם כל החיים שלו מתרכז 2 דקות פה, 2 דקות שם, 3 דקות פה, 3 דקות שם, שאפילו אלה, רוחבם עמל ואבן, כי גז חשבין העופה, תרכז את כולם, נגיד, אתם יודעים מה אני מגזים? נגיד, יצא לך שכל החיים האדם הזה נהנה 24 שעות, והגזמתי. בואו נגיד שבוע, וזה הגזמתי, והגזמתי, והגזמתי. אם אני אקח את כל הכמות הזאת של הענה שהוא נהנה כל החיים שלו וניתן לו את זה פעם אחת, מה יקרה לו? אומר הרב הארי, לא, זה קטן. קח את כל האנשים שהיו בעולם, מבריאת העולם עד סופו, עד האלף השביעי, סוף האלף השישי, את כולם, את כל ההנאות שהיה להם, תרכז אותם לאחת ותיקח אותם במכה אחת. כל זה בנהיר ודקיק ליד אור השמש, ליד הנאה רוחנית אחת. וואו,
لا كبود الرعب، لا الرعب اللي يعود بזה حتى تموت بזה مش زي كتبش سخر מצווה ביעל מלכה لاما يم يدول خذا تموت بمكم يم ادم ايا مكبل الصديقين يخشيروا اتعصمهم كم يخشير اتعصمه يوتر يوتر تاور مسوقا لكبل تاور مكبل يوتر اور הדעות שלנו מסגה בהם. אתה מסתכל עליו, אתה אומר, יו, איזה משכן, איפה הוא גר? הוא מסתכל עליך, איפה הוא גר? איפה אתה גר? אתה גר בתוך בית, אני אף פעם לא הייתי בתוך הבית, אני תמיד גרתי עם השם. אני בכלל לא צריך. כי אבי ואמי עזבוני, והשם יאספה לי. תראה את המזמור הזה של דוד, השם הורי ואישי. תראו דוד המלך, לדוד השם הורי. כל האור של החיים שלי זה השם. ואישי, זה המשענת שלי. שמעוז חיי ממי יפחד, מקרוב עליי מרים, יחוד בשרי, שרי בואי בעלי, הם הכשלו ונפלו, אם תחנה עליי מחנה, לא הרע לבי. הוא לא פחד בכלום, הבן אדם הזה. תראה מה זה, איזה ביטוח הוא עשה. איזה שער, איזה ביטוח הוא עשה. לאן הוא הלך, לאיזה עברה? אחת שאלתי מאת השם אותה אבקש. שימו לב מה מבקש דוד המלך, כל הרודפים האלה שיש לו בחיים. מה אתה מבקש? תן לי שקט, תן לי כסף, תן לי פינה, תן לי יחטה, תן לי שחטה. יאללה, תן לי נירגע. לא. שבתי בבית אדוני כל ימי חיי. שימו לב למילים הבאות. לחזות בנורם אדוני ולבקר בחלו. כי יצפנה לי בסוכו. ויאמרה אסתירה לי בסתר העולם. בצור ירו ממני. ואתה ירום ראשי אלוהי והסביבותיי. הראש שלי למעלה, אני לא כמוהם למטה נמוך. הראש שלי ירום, תגביע קרבלנו למעלה. הם נמצאים בתוך הזבל, הם כמו בהמות. אני מלאך. אתם קולטים על מה מדובר פה בכלל, רבותיי? אנשים חיים בעולם הזה, עם תורה, אבל עם ראש בתוך הקרקע. איפה השם, אח שלי? השם איתך?